יותר במושגים עבריים, ולא בנת ההרצאה הזאת, ויותר מכאן, לרקע שאני פגש לדבר על מיזם שמראיתי חושב, 40-50 שנה, 50 שנה, אני רואה פה כבר בחייה לבדות, זה 40-50 כתוב באתר שלי. אני רואה פה כבר בחייה לדורות, המושג בלתי TLV Loop. אני מבין את הצורך, התחרות הבינלאומית להשתמש, אין היום גם של התחרות, אבל אנא, ברגע שסטודנט, כל הכבוד על הסוגיה, תפסיקו עם TLV Loop, אנא, המקומה של תל אביב. זה הלופ ונותן את הגורם המקומה של תל אביב. אז תודה רבה. קודם כל, זה נקרא קלטה לרצונותינו, הצד הוויזואלי, הצד החזותי, הצד התכנוני הוא הצד יותר חזק. אני חושב שבהחלט דרוש לזה שם, המחומש הוא באמת צורה, ואני לא מבין. מחומש, בבקשה. ראיתי שמסתכל אותי לבעלה, אני רואה שיש פה עשרות דונמים של אספלט שמקיפים את השם, כי האזור הזה הוא רחוב מדבר של אספלט, כבישים. אני רואה שניסלתם חלק משם שקופק ברחב מעל הידע. השתי שאלות לי בעצם. אחד, האם זה חלק מאיזשהו, כאילו, אני רואה שגם השטח מצפון הוא סטרואטי, משתפק. האם זה חלק מ... אני חושב שזה רעיון טוב לנצל את השטח המת הזה לצמחייה ואוכי רגל. האם זה משהו ש... כאילו, זאת שהוא הולך להיות טוב בעיה? השאלה היא לגבי כיסוי או הניצול של השטחים מעל הירוק. תראו, וזה עניין של השקפת עולם. יש כסף במדינה לבנות כבישים וקשרים למכוניות. אין עדיין תודעה לבנות את אותו רוחב בקשרים ובעברים לאורך רגל. וישנה גשר של מודעי, כמה שצריך למכוניות נתנו, המעבר שם זה 3 מטר להולכי רגל. כשאתה הולך שם, הלכנו מסביב הרבה פעמים, בחורף משפריצים עליך, בקיץ עושים עליך גז, לא נתנו את הרוחב, את הרוחבים ואת המאמץ שראוי להולכי רגל. הנושא של לשים כתף אחד בצד השני של איילון ולקשור את אותם דברים שבאמת קשורים, זה רשות מוניציפלית שונה רמת גן, אבל מבחינת התושבים זה המשך של המרקם האורבני. אנחנו חושבים שאם אתה בונה בניין של 3 קומות אז אתה עושה מדרכה של 4 מטר, אבל כשאתה בונה 40 קומות אתה לא יכול להישאר מדרכה של 4 מטר, אתה צריך לעשות 40 מטר. כשאתה עושה גשר של מכוניות, אז אתה עושה לפי כמות הנתיבים. כשתיקח בחשבון, ושצריך לעשות, ויש פה איזשהו מהפך מחשבתי שצריך לעשות, לתת את הרוחבים הדרושים להולכי רגל. אנחנו חושבים שהעניין הזה הציבורי, ואין לנו זמן, או מספיק כרגע הסתדרות, יש עוד הרבה מאוד דברים שאנחנו לא יכולים להזכיר. לדוגמה, אנחנו לצורך של המוסד הציבורי לקחנו את המגרש הכי זמין. המגרש שהקבלן בחר יכול היה להתחיל לבנות. ואמרנו לו, המגרש הזה יהיה מגרש ציבורי. דווקא בגלל שהוא פנוי, דווקא בגלל שלא צריך לעשות מניפולציות, עכשיו הוא פוחד ממך, דווקא בגלל שלא צריך לעשות... דווקא בגלל שלא צריך להיכנס לשלביות מסובכת שקודם נבנה ואחר כך נעשה רכבת ואיפה נפנה בינתיים את סבידור ואיך אנחנו נחפור את המנהרה, יש הרבה מאוד נושאים של שלביות שאחר כך תוכלו לראות בפאנלים. ולמרות כל הכביכול נוחיות להתחיל לקנות שטחים מניבים על המגרש הריק, אמרנו לא, השטחים האלה צריכים ללכת לצורכי ציבור, כי הרבה פעמים קודם עושים את ההפך. אני קושר את זה לנושא של הגשרים. אנחנו, אם תשימו לב, שמנו פה עוד מגדל אחד.
מהצד השני כבר, באותו משולש שהיום הוא חנייה. תפקיד המגדל הזה הוא לממן את אותו גשר שאתה שמת לב, של תירוי הילות, ברור שבשלב המיסים לא, אין לו כיסים מספיק עמוקים כדי לבוא להגיד, אוקיי, אני בונה שטחים להולכי רגל ושטחים ירוקים, אבל ברגע שאתה נותן בנייה, שהיא בנייה כלכלית, אתה, ברגע שאתה בונה בנייה כלכלית, אתה יכול לעשות מטלות ציבוריות שתהיינה בקנה מידה. אנחנו מתכוונים לבנות פה מיליון מטרים מניבים, צריך לעשות שטחי ציבור ומדרכות ומעברים בקנה מידה מתאים. בבקשה. עד כמה? השאלה היא על שילוב של אמצעי תחבורה. הכי קל, או קל יחסית, להיזכר במקומות. אם, והזכיר כאן מיקי את מנהטן, כי הוא אולי עד טיפוס לבנייה גבוהה שעדיין נותנת פתרון להולכי רגל. ומי שמגיע לשדרה 42 או חור 42 בניו יורק, מגיע לפורט אוטוריטי. אתה מגיע מכל האזור, אתה פתאום יוצא לתחנת אוטובוסים כזו מרכזית, ואתה עולה למעלה ואתה במרכז של המרכז ויכול ללכת לקנות פעם, היה אפשר מצלמות שם ברחוב 42. המקרה כאן, תחנת האוטובוסים היא תת-קרקעית, למעלה זה כיכר. אגב, לא כל האוטובוסים, האוטובוסים שזה תחנת קצה שלהם, כי כל היתר, יש לנו את השדרה המחומשת, את המחומש התל אביבי, יש לו דופן ארוכה מאוד כלפי הרחובות, יהיו תחנות העלאה והורדה של כל הקווים העירוניים, ולא ירדו כמובן מתחת לפני הקרקע, אבל כל המכוניות שמגיעות מבחוץ, מלוד, או יוצאות לפריפריה, מגיעות הן מתחת לקרקע. הרכבת מגיעה לאותו מקום, והרכבת הקלה, ותחנת האוטובוסים, ואם את מתעניינת, הם גם קשורים בצורה כזאת, שאתה לא תצטרך לצאת ולהחליף כרטיסים. אני מעריך שעד אז, כמו האויסטר בלונדון, יהיה אמצעי אחד משולב, ואתה תעבור מאמצעי לאמצעי. זה דברים שבעולם כבר פתורים, ואנחנו רק מתכוונים, כמו שאני אומר, להבין בתל אביב את אותה מהפכה שעכשיו לקראת שנת המאה של העיר צריך, היא צריכה לעבור. תל אביב התחילה באיזו תפיסה של פרוור של יפה.